אני לא יודע אם מה שאני אומר עכשיו מייצג את עמדת כל הדתיים בעולם, אבל רבים מהם בוודאי שכן. תקשיבו ותקשיבו לי טוב. אם אתם אנשים יהודים חילונים טובים שעושים אירוע, חתונה, בר מצווה, ברית מילה, חתונת הכסף, אזכרה, whatever, ויש לכם קרובי משפחה דתיים וחרדים, ואתם רוצים שהם ישתתפו באירוע, אבל אתם יודעים שיש פה איזה סיפור עם הכשרות של האוכל, אז ככה. הכל בסדר. אתם לא חייבים לשנע להם מאכלים גלאט מהדרין בחמגשיות מבני ברק. הם ישרדו ערב אחד בלי רבע עוף עם אורז ואפונה עם גזר מהצהרון. זה ממש בסדר. זה לא שאנשים פה נמצאים בתנאי רעב. דוסיות זאת לא מחלה או כלא או גלות או שבי שהם צריכים לקבל את המנה שלהם היומית, אחרת הגוף יקרוס. בכל אירוע כזה יש קולה ומיץ תפוזים והגוף ישרוד. כל מפעל ההזנה הזה, כל חלוקת החמגשיות הקשרות למהדרין, אם לא מצליחים לשלב אותה אורגנית בתוך מערך חלוקת האוכל והקייטרינג וכלים זהים לכולם, זה מייצר עלבון יותר משזה מייצר שותפות. תאמינו לי. כשהבן דוד שלכם מקבל על עצמו לאכול אוכל רק בקשרות בדץ או רק בקשרות הבדץ הספציפי הזה שהוא סומך עליו, הוא לוקח בחשבון שיום אחד נופרי הבדודה תתחתן, הוא יבוא לחתונה ולא יאכל. הוא לא יאכל כאילו היה צמחוני, כאילו היה בדיאטה, כאילו היה סווה. הכל בסדר. וכל זה אם האוכל בחתונה כשר, כן, אם האוכל בחתונה בכלל לא כשר, אז האוכל תהיה הבעיה הכי קטנה של הבן דוד החרדי שלכם עם החתונה הזאת, תאמינו לי. ואם הוא בא, הוא בא כי הוא מאוד אוהב אתכם. אז בואו נשאר בזה, נתחבק חזק, נשתה כל הזירו, נגיד מזל טוב, מזל טוב, בדרך חזרה נעצור בשווארמה צנעני, בכניסה לבני ברק. מתי אוכלים? מיד מתחילים. שלום ענת אלישה. שלום קובי אריאלי. מה העניינים? איזה יופי, המטבח הזה הוא מבטיח מאוד. מאוד. ויש לנו גם אורחת מבטיחה היום. מאוד מאוד. אז תקשיבי, היא התחילה בכלל בלימודי משחק. אוקיי. והיא גם הפיקה סדרות. והיא הפכה להיות אחת ממנהיגות הקולינריה בישראל, והוציאה ספרים רבי מכר, ואי אפשר להסתכל על הסצנה בלעדיה. אני מתכוון לחגית ביליה, היא לייזה פאנלים. לייזה פאנלים. אתם חברות, נכון? האמת שכן, אני הולכת... מכירה את לייזה, ואני מאוד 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 אוהבת ומאוד מעריכה. יפה, כולנו, אז שלא כן. תהיה כאן קואליציה עליכם, כי לא. אנחנו גם בבית תלמידים שלה. לייזה שייכת אצלנו לרשימה, שגם את שייכת אליה. של אל ש... בטוח. של בטוח. של בטוח. אתה יודע שפה לא תיפול. נכון, אתה יודע למה? כי לייזה מבשלת מהלב. זה מה שהיא עושה, היא מבשלת מהלב. אז תמיד כשאומרים לי את הדברים האלה, אני אומר, אוקיי, זה גם נכון, אבל קודם כל, כי יודעת לבשל. נכון. זה נכון גם עליי, איך כל הלב העניינים בא אחרי זה. אוקיי, מה את מכינה לה? טוב, אז מתוקף ההיכרות שלי איתה, לייזה ככה מאוד אוהבת סיניות, אוקיי? אז החלטתי שאני הולכת לשרוף חציל על הגז, לקלף אותו, לעשות ככה רוטב של טחינה, מלא מלא פטרוזיליה ושום ולימון, עם פלפל חריף. בקיצור, לעשות לו משהו שהיא מאוד מאוד אוהבת, מאוד. מה הגדרה של סיניה? הטחינה בעצם. זה הדבר, כן? איזשהו תבשיל, איזה קציצות, חציל, לא משנה מה. אבל הטחינה פה תהיה חמה או קרה? הטחינה תהיה קרה. היא תהיה קרה, כן? כן. ויש, זה לא באמת סיניה מה שאנחנו עושים, זה... שאני יותר אוהב את זה ככה, זה יותר ל... האמת שגם לדעתי, גם... שווה לכל נפש. מה אני צריך לעשות עכשיו? אתה יכול לאכול את הטחינה בינתיים. לא, אבל תלמדי אותי, אבל אני עושה לפי הנחיות שלך. קודם כל תנער טוב טוב את הקופסה לפני שאתה מתחיל. כן. מעולה. אתה יכול לפתוח. יפה, יופי. עכשיו כמויות או עין? אני אעצור אותך. כן. זהו, אפשר לעצור? כן, בבקשה. לימון, בבקשה. כמה? חצי, גדול, ואחר כך ניתן, אם צריך, אנחנו נוסיף עוד. אוקיי. מים? מים, כמובן, מלח. מים ומלח. כמה? לפי העין. שים, עצור. זהו. להרבה במזלג, ובכיוון השעון, ונגד הגלובוס, וכל האלה, או שלא צריך. אפשר להוסיף לך פטרוזיליה? אפשר להוסיף, כן, ודאי, ודאי. מה עם שום? נכון, גם שום אנחנו צריכים. אני מוסיפה לך שום, כן. כי זה לא טחינה בלי שום. זה פשוט להרבה ולהרבה ולהרבה, וזה יקרה. להרבה, ועד שאנחנו מגיעים למרקם שאנחנו רוצים, אם יצא סמיך מדי, אז אנחנו נוסיף נוזלים. טוב, זהו, זה בול. יש לנו את זה? כן. בשלב הזה, אני יכול להזמין אותה כבר? נראה לי שאנחנו בהחלט שם. טוב, אז איפה חגית? בואי אלינו חגית. אהלן, ברוכה הבאה. שלום. למטבח המפואר הזה שלנו. אפשר לתת לך חיבוק? כן, כן, אני מכיר, זה בסדר. אהבתי.
איזה כיף לראות אותך כאן. וואי, מה הכנתם לי? וואו. וואו, וואו, וואו. שזה מאוד מאתגר להריח אותך, כי את יודעת, נו, פה זה, יש פה איזו תחרות בין נשות מקצוע. מלישה, זה לא מאתגר. כן. נראה לי שאנחנו באותה עדה, פחות או יותר. נכון. לא חצי מהעדה שלי, חצי. שיש איזה תפקיד לא נורמלי, בואו נפתח את זה, נשים את זה על השולחן. כן. האישיות הקולינרית שלנו היא לגמרי קשורה לבית. רוצה לבית, לעדה, נכון. לסבתא, לסבתות, לעדה, לאימא, לשכנה, לסביבה. כן, למרות שאני המרתי את עדתי. אני אשכנזי מאלף כיוונים, באמת נצר לשושלת מפוארת של אוכל זוועתי וחסר משמעות. ואני נהיה לי חכם מזרחי לגמרי, אבל האשכנזי זה נהדר. יש שם אזורים הונגריים. יש שם אזורים, לא, גם הפולני וגם הרוסי, הכל טוב. לא, כי אני לא, נכון, גם אני לא אוהב שמלכלכים, אבל... מה, מרק עוף, יש מתחרה? יש לנו כן. מתחרה למרק עוף עם קניידה לטעים? לא יודע, הבאת לי, הנה, זהו, הבאת לי דוגמה שאני לא סגור על זה. או, הנה, גם גפילטה. ברור שאתה אוכל את זה, אז אתה טועם טעמים של תרבות ושל עם. יש מתחרה לחרין. חרין נועד כדי להעביר את הטעם של הגפילטה. לא, לא, לא. עכשיו אני חייבת לעצור אתכם. מה זה חרין? חרין זה חזרת. הסלק הזה עם החזרת בפנים. אוקיי, עכשיו. שעולה למוח ומזכיר לך שאתה אשכנזי. אוקיי. שזה הווסאבי של... זה כזה מאחור הקשת. זה הווסאבי, בדיוק. טוב, אז מה שלומך? שלומי כשלום עמי. כן, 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 זו תשובה מאוד מדויקת. וואי, איזה יופי, תראה איך היא עובדת יפה. בוא נסתכל רגע על ענת. נכון. כל מה שעשית בחיים קשור, את לא עשית שום הסבה, מפני שאת עסקת ביצירתיות. כן. נכון זה? לגמרי. ובאיזה שלב בא הבישול והשתלט על הכל, או שלא קרה שלב הזה? הבישול תמיד היה, זאת אומרת, אני מבשלת מילדות, זה משהו, אמא שלי הייתה עולה לשלף שטונדה, ואנחנו ואחותי ואני, אני תמיד אומרת שפעם ילדים נתנו להם סכינים מגיל 7 ביד ואמרו להם שהם יכולים להדליק אש ושחררו. אז שחררו לי גם את המטבח מאוד, וזה היה... לא היה מה לעשות, לא היה לנו אייפון לשחק ולראות טיק טוק. הטיק טוק היה המטבח האמיתי. כן, וואי, איזה כיף. וגם אני מאוד אוהבת ליד מתכונים, כשאני הייתי ילדה, לכתוב לי מה עבד לי, מה פחות, מה... ממש, הערות שוליים? או הערות שוליים. בואו נשאל רגע את ענת מה היא עושה בריכוז כזה. וואי, אתם לא מבינים. מבחינתי לצייר מה שאני עושה עכשיו, ומבחינתי זה תרפיה. זה ממש תרפיה לכל דבר ועניין. כן, יש שם את המרבד הזה של טעמים ו... חיכיתי את לייזה בתנועה של הסחיטה של העגבניות, שהיא כל כך אוהבת לעשות, שתדע לך שאני נמסה ממנה. אני אף פעם לא קוראת טקסטים, לא באינסטגרם, אני לא קוראת, יש להפרעת קשב, אני לא יכולה, ואת הטקסטים שלך אני קוראת כל הזמן, מההתחלה ועד הסוף, ואני מתמוגגת, ולא פעם אני פונה אליה, אני אומרת, תכתבי לי ספר, תעשי לי ספר. טוב, אני הולכת. כן, זהו, מספיק, מפה אפשר רק להידרדר. כן, אבל זה מגיע, זה באמת מגיע. אז מה קורה שם אבל? החציל ועליו התחינה. זהו, החציל ועליו התחינה, ויש לנו פה עגבניות שרי. בשר עגבניות. ועם בשר של העגבניות, ויש לנו פלפל חריף, והתחינה בעצם מתובלת עם הרבה שום ועם... פטרוזיליה, ועלה נאנה בשביל... זה גם כן נותן איזשהו טוויסט בעלילה. זה גם סוד, כן, זה טריק של טבחים, נכון? כי הנאנה פתאום... הוא פתאום מרחיק, הוא נותן איזושהי פרשיות. מה זה, מאיפה זה? כן. אני תמיד אומרת שמסתכלים על הצלחת כמו פלטה של צבעים. נכון. זאת אומרת, אתה מסתכל על זה, גם כשאני מכינה משהו, אני תמיד מסתכלת על ה... ממש, כאילו אתה... אמן במלאכתו, כן, הפלטה שלי. וואו, איזה יופי. זה מוכן, באמת, כל ההגדרות שדובר עליהן, מדויקות. עוד רגע, ואני מגישה לכם. כן, ויש אחרון. עוד קצת אפן. תמיד עובד. זה לא מזה. תמיד. נכון. אם גם לכם יש מנה אהובה שגדלתם עליה, שילחו לנו מתכון, ואולי תזכו בפרס מתנת, אצלנו אין הפתעות. במעדניות הבשר של רמי לוי תמצאו רק בשר איכותי, לא מעובד ו100% טרי. רמי לוי, שיווק השקמה, סל הקניות הזול במדינה. טוב, מי נותן לי יד פה בכלים? גונבים את ההצגה בחג עם קולקציית 2024. ברור שנאמן. מתנת. מה, עוד לא עברתם לסאנוס פארק? החלכתם. לניקוי יעיל ועוצמתי במיוחד. סאנוס פארק, מבריק בניקיון.
זהו, פשוט לאכול? אתה פשוט לאכול. פשוט לאכול. בבקשה. סליחי לי על הזה, כן? חוסר הנימוס קצת. כולה ננה. נו. נו, בבקשה, החריף עוד לא הגיע. מה יכול להיות? מה יכול להיות? איפה נופלים פה? מוכנה לקפוץ לפה ראש, לאמצע. וזה בלי כל הדברים שאני מאמין בהם. מה אתה מאמין? בעלי חיים שנפטרו, כן. אז יש בשר של החציל, ויש בשר של העגבנייה, והבשר של הטחיני. נכון, אני מסכימה איתך לגמרי. בשר של הטחינה. כן. נפלא לגמרי. וואי, זה מעולה. איפה הסינטה של הטחינה בדיוק? הסינטה של הטחינה תכף תגיע. ממש ממש מצוין, וכן, ומשכנע. נה, תודה, נה, זה ממש... לבריאות. לבריאות. השאלה היא איפה... לפי דעתי יש כאן איזו מניפולציה ארוכת שנים, של אנשים מוכשרים, כמוך, כמו ענת, שגילו שהעלה הזה של הננה, שהוא כן. כאילו כלום, עושה את העבודה. הוא נותן את הזינג. כן. זה בדיוק זה. זה כמו זה בדיוק כתם זה. צבע כשאתה צובע מטבח או משהו, ואתה שם ו... זה ה... ואז לימדו את זה, את העם, זה הסיפור. כן. שלפני... העם קולט מהר, זה מה שיפה. ולמה הוא כל כך אוהב את זה? אני באמת... למה הוא אוהב את זה? כי אנחנו בלבנט. זה טעמים שלנו. ההתמכרות של האנשים לעולם האוכל, לתוכניות אוכל, למסעדות... ההתמכרות, אנשים רוצים להתחבר לאיפה שעושה להם טוב. מה עושה לנו טוב? לצחוק? לאכול? כן, כן, ממש כך. מה עוד עושה? אז איפה השאלה? מה השאלה? לא, זה נכון מאוד. זאת אומרת, תמיד יש שאלה פילוסופית כזאת, האם האוכל, חוויית האוכל והטעם, למה היא שייכת? לעולם הגשמי או הרוחני? נגיד ביהדות יש איזו חלוקה כזאת של נפש בהמית ונפש אלוהית. אז היא בעיניי בשניהם. כן, נכון, אבל זה משהו מאוד גבוה, זה... כן. את כבר עובדת על המנה הבאה, אני לגמרי, אני שם. אני מכינה, יש מדי פעם שככה אני מכינה מנות באינסטגרם, אז לייזה מגיבה לי שזה כמו סבתא שלה. וזה נורא נורא מרגש אותי. נורא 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 מרגש אותי. אז החלטתי ללכת על מנה שאני יודעת שיש לה חלק מרוקאי, אז החלטתי ללכת על מנה שהיא לגמרי ילדות, שזה דג מרוקאי עם גרגירי חומוס. הכי מרוקאי, הכי בעי. ופרנה, שיהיה ככה עם מה לטבול את הרוטב. אז אני על זה, אני על זה. וזה מתחיל בשום. קודם כל שום. בכמויות. קודם כל קלפיר או שום. סבתא שלי המרוקאית, קראו לה מאמא סוליקה, וכשהייתי שואלת את הסבתא, אבל איך את מכינה? היא אותו אומרת לי, יצא מקסת מזה. קצת מזה. וקצת מזה, עד שטעים. עד שטעים. כן. שזה, נגיד, אני מתוודא, אני גם מנסה, בבית שלנו, שהוא מאוד, מאוד, מטבח מאוד אשכנזי, מנסים לדייק דג מרוקאי, וזה לא עובד בינתיים, אבל זה מתקדם. וגם היה משבר גדול. הכללים לדג מרוקאי די פשוטים, לא ענת? לגמרי, אבל... תני אותם, תני אותם. זה כל מיני ניסיונות, את יודעת, יש לי חמותי עיראקית, הם עיראקים, היא אוכלת את הדג אצלי, והיא מתענגת, והיא מתמוגגת, וטעים לה, ואז אני שולחת אותה הביתה, וזה הרבה מאוד שנים. ואז היא מוסיפה תבלינים, כי זה לא מרגיש לאנשים הגיוני שאין שם כלום. יש דגים טריים, יש פרודוקטים טובים, וזהו. ברגע ושום. שהדג, ושום, וברגע שהדג הוא טרי, אני לא בכל אופן אוהבת לעשות אותו עם עצמות, לפחות חתיכה אחת אני שמה, וזה מה שנותן את הרוטב הסמיך. בלי כל מיני אבקות, אצלנו לא הכינו עם כמון, אני בהתחלה הייתי נורא כועסת ששמים כמון. לא, אבל עם פפריקה כן. פפריקה, מעט קורקום, נגיעה של קורקום ומלח, זהו, בזה זה נגמר. נכון. וזה כל כך פשוט, זה שם. ופלפלים לא? פלפלים בטח. ברור. כן, פלפלים יש לנו, אלה הדברים בעצם ש... לי יש וידוי בעניין הזה. אני, בבית אני הייתי אחראי על ה... כאילו, האזור המזרחי הוא עליי, כאילו. או, רואים. קובי נצא לתל אביב, הסתובב, חזר עם כל מיני טעמים, תעשה, ואני נמצאת את הדג המרוקאי, וכל המשפחה אוהבת. ואז יום אחד, אני לא הייתי יכול להכין אותו לשבת, ופשוט נעמי עשתה אותו. ויצא לה יותר טוב. פי מאה. ברור. באמת, אבל למה? יש לה את היד. טוב, ענת, אז אנחנו עם הדג, כן? אנחנו עכשיו מכינים דג. זה אזור הנוחות, מה שקוראים, כן. הכי פשוט, הכי כיף. האמת שזה, כן. זה, אני חושבת, סימן ה-DNA של המרוקאים. כן, אתה יכול לעשות את זה תוך כדי עם טלפון ככה, או... נכון. תוך כדי אתה יכול לעשות בעצם עוד
אפילו משהו אחר. להביא לך דג או שאת אומרת עוד על ה... קודם כל, כן. תביא לי דג. אני מוסיפה פה את כל הכוסברה שלנו, ביחד עם השום והעגבניות שרי. תגידי, חגית, הבעיה הראשונה איתך זה שאני לא יודעת איך לקרוא לך. כי אני... אתה יכול לקרוא לי... אני באה. אני באה. כן. חגית, אימא, סבתא. אימא, אני פחות אקרא לך. גיטי. סבתא, סבתוש. כן, איזה חמוד. את אוהבת הכינוי הזה? קוראים לי סבתי. כן, יש שם אחד שמשתמש בכינוי הזה, עד כמה שאני יודע, הוא מעבר לים, לא? אוטוטו שניים. אה, מה את אומרת? שזה כיף גדול. זה אושר. כן, ואת גם נדבר עוד מעט על הנחלת מורשת קולינרית, אבל יש עוד שם שבו... לייזה? ברור. העם מכיר אותך כלייזה. העם, כן. לא סתם לייזה פאנלים. תתני את הרקע, למה? לייזה פאנלים. רציתי לכתוב לעצמי, התחלתי לכתוב בלוג. הבעל שלי, הבן זוג שלי, גיא, הקים אתר בשם סלונה. כן. לא רציתי שאף אחד ידע שפתחתי בלוג, גם לא גיא. וחשבתי על שם עת, והתלבטתי בין רותי סמרטוטי ללייזה פאנלי. למה? מה? כי לייזה מינלי, הדיסוננס בין הגלמר ההוליוודי לפאנלים של הבית. כמו שהבנתי. עקרת בית, בדיוק, הבנת. וזה גם, יש בזה איזה משהו שאתה לא מבין בדיוק. מה, זה שם אמיתי? מה זה? מי זה? זה מעורר שאלה. באופן בלתי רגיל. השם תפץ, כן. לא האוכל. לא, השם באמת. השם תפץ. Hey, ענת, איפה את אוחזת? אני רואה שאת בונה על זה שאנחנו לא... ידע קלה על השמן כמרוקאית מן המניין. אני אגיד לך מה, שם... האמת היא שאני בדרך כלל לא, אבל כשאני מכינה מנה כזאת... חובה. אין, זה היד נמשכת לבד, את לא, לא, רגע, זה ללא שליטה. שם? וואי, הנה, נגיד, את התמונה יש כבר עכשיו. נכון. נכון? נכון. יופי, זה אפילו שעוד... בעצם מה שאני עושה, כשאני מבשלת עם הגרגירים של החומוס, אני קולפת אותם. וואו! ואז הם סופגים את כל הטעמים של הדג, וההבדל הוא מאוד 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 משמעותי. מי קולף לך? מי הקלפן? יש כנראה משהו. די. מה, גרגר, גרגר? גרגר, כן. אין טכניקה? אבל רגע, אבל רגע, לא, יש שיטה, יש שיטה. אפשר לבשל את זה עם סדר שלי. קודם כל, הרוב עושים את זה עם גרגירים מאוד גדולים שעברו השריה, משרים אותם קצת במים, ואז מסננים, מניחים את הגרגירים על מגבת, סוגרים, ואז עם הארוך עוברים על זה, ואז כשאתה מתרומם... כמו אגוזי לוז. בדיוק. ואז בעצם החומוס יוצא... לא, למדתי משהו. הנה, כן. תראה, יש פה גרגירי חומוס שצריכים להתבשל, ולכן כשמבשלים עם גרגירי חומוס, הם צריכים לשים קצת יותר זמן. מים. כן, זה לוקח קצת יותר זמן. ואם מה דעתך לבשל אותם בנפרד, לפני זה מותר? לא, אפשר פשוט להשתמש בגרגירי חומוס מוכנים, כן. משימורים, לסנן טוב ולשמור ולשטוף ברור. אותם, ואז אין צורך ביותר מדי. שזה יותר נכון, נכון? זה, כן, זה אבל למה זה כפירה מים? לא הבנתי. מים זה אחד הדברים הנהדרים. נכון, כן, אבל זה בא חשבון שמן. בכימיה של המטבח זה דבר נורא חשוב לפירוק. מה שאנחנו עושים בעצם, זה, סמים, זה פרנה. עכשיו זה סמים מטליק בתחס. אנחנו מכינים פרנה. שזה למטיבי, ממש, אנחנו הולכים לאפות עכשיו. ואנחנו אבל... עושים את זה... ממי למדת להכין את הפרנה? מסבתא שלי. לסבתא ממש שלי הייתה פרנה בחצר, במושב. הם גרו בספסופה, אבא שלי נולד בספסופה, והייתה לה פרנה בחצר. וזה טעם שאי אפשר לשכוח אותו, אז בואי, היום... אבל זה טעם אחר. זה לא. טעם אחר. היום הבצק הוא מאוד מאוד דליל ואין בו שמן, והיום, איפה את מוצאת פרנה בעצם? יש טבונים, יש זה, אבל זה לא פרנה וזה לא אותו טעם. אז אם כבר מקצרים, אז אפשר אז לקצר כיום על המחוות, אז אין שום בעיה. אז אנחנו עושים פרנה על מחוות? אנחנו עושים פרנה על מחוות. וזה שווה לכל נפש, כל אחד יכול לעשות את זה בבית? הוא דליל מאוד. וזה החלק הכי מפחיד, נגיד אותי, במדבר. הוא לגמרי מזכיר ספינץ', נכון? הוא אני אדבר אליך. דבר לעניין, אני חייב לומר. הוא דרמטי כמו מרוקאי. אבל זה חלק מפחיד, כי... כן? כן, אפייה זה עולמות... קודם כל זה לא אפייה. מציקים, זה לא, סליחה, סליחה. אני מסכימה עם לייזה, זה לא באמת אפייה. זה לא אפייה. זה לא אפייה. לא, יש כאן את המרכיב הזה, האניגמטי, שקוראים לו שמרים, נו, מה? צריך לדעת לעבוד איתו. שמרים... קוראים שם דברים, זה מדע. שמרים זה בדיוק כמו הרבה דברים, יצא להם שם של מפחידים. לא באמת? לא, ממש לא. כשבפועל זה ממש לא. תגידי לי, זה יש... תראה, זה יופי, רגע. מה, דיבור?
לא, זה השיר... כיף. עכשיו היא הולכת בטח להזליג אותו. עם הידיים רטובות, בעצם מרטיבים ידיים. כן. בכלל, הסוד עם בצק דביק. בצק דביק, אנשים חושבים שזה דבר רע. בצק דביק זה דבר נהדר. זה נהדר, בדיוק. העניין הוא... תכף תראה מה אני עושה. זה קמח סמולינה. תגידי, יפה, איך זה איתה? כל הכבוד. כן, כי אמרת לי, לפי דקה שאלתי אותך מה זה, זה סמולינה תוצרת חוץ. נכון. אני מרטיבה את הידיים שלי, כי הבצק מאוד מאוד דביק. אני פשוט שולפת חתיכה. תראה איזה יופי, תראה. כן, ככה זאת תנועה שאני אומר. קורצת. כן. ומניחה אותה כאן. איי. פה אני סוגרת. תראה את הבועות. ממש בעדינות. אבל שכאן יש... יש כאן הונאת טלוויזיה קצת. ו? כי פה, אם אין לך יד... אם אין לך יד, את לא יודעת לעשות את זה. תפסיקי, נו. אוי. כאילו, גם אם אתה מגיש את זה ככה, שטויות, אין כזה דבר יד. נכון. בסדר, אוקיי, בוא נראה, נו. מה שחשוב זה מים על בצק דביק. אנשים צריכים, אמרתי לך, תאריך את המים. איזה תנועות, איזה שיר, איזה ריקוד. איזה יופי. עכשיו לסוד הגדול. אוקיי. הוא גמיש, הוא ממושמע, הוא מסתכל לך בעיניים. איך הכנת אותו? הוא מלא ב... קודם כל, זה בצק כמעט ללא לישה, אוקיי? זה בצק שהוא בכלל לא מצריך מיקסר, לא מצריך כלום. Okay. פשוט מניחים אותו עם כמות גדולה של מים, מערבבים אותו. מה עוד יש לפני? קמח, מלח, מים, שמרים. זהו, אין לזה סוכר. גם סוכר. אני חושבת שאין סוכר גם בבצק okay. הזה. כל העניין הזה התפחה, אחוזי מים שהם גבוהים, והלחם יוצא כולו בועות, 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 בועות. זה מדהים לראות את זה. והמים ששמת ביד לפני שלשת אותם, הם קריטיים. לגמרי, גם במהלך הלשה, בכל פעם שלשים, להרטיב ידיים וללוש. כן, זה פשוט מים. בואו נדבר על שורשים קצת, על אוכל, על בית, על משפחה. רגע, תראה איך היא מכניסה את הדג. כן. תראה, היא עושה לו כזה נעים. לא, בבקשה, אמרתי לך, יאללה. היה לו מסאז' נעים. זה מוכיח את טענתי. כן, תראה. כן, על השורשים, על הבית. שורשים על הבית. כשאת נזכרת בבית, על איזה אוכל את נזכרת? בבית שלי? ככה. אוכל לא, אבל בילדות ניסיתי לחשוב מה משהו מהילדות. זה תמיד קלמנטינות, שקדים ירוקים שקוטפים מהעץ. זרק לקיבוץ, מושב? לא, לא. בבית פרטי שהיה עצים, והיינו קוטפים הכל. ושאימא שלי יושבת עם פיילה של קלמנטינות ומקלפת לנו לפני, כן, אדוני השר, את 9 בריבוע, אתה יודע, היה כזה ששמים את ה... כל פעם, כל עונה, את מה שיש, ו... הכי פשוט בעולם. הכי, הכי פשוט. ואבא שלי הוא בן אדם סקרן וגרגרן, והוא היה יכול לקחת אותנו לנעריה, כי הוא שמע שיש שם גולש טוב. איזה אבא, שיהיה בעיה. ולקחת אותנו לחיפה, כי יש שם, אין, שאתם לא מבינים, יש שם את הפלאפל שחובה. ובחדרה יש מלאוח, והיינו רצים עם אבא שלי לכל מקום, גם חינוך היום. חינוך שאני אוהב מאוד, איזה יופי. זה נשאר, ורואים את זה. זה נשאר, וזה גם... זה תרבות אוכל. זה ממש תרבות אוכל. לא, זה גרגרנות. גרגרנות. במובן הטוב של המילה. של... וסקרנות. כן. כאילו, זה פותח לך מסעדה, זה תמיד... זה, את לא מבינה מה עשית עכשיו. עשיתי איזו מהפכה תודעתית. אני עוד אכתוב על זה יום אחד ואצטט אותה. גרגרנות זה דבר... נכון. שלילי. נכון. כששמת את זה ליד סקרנות, זה פתאום נהיה דבר מאוד מאוד חיובי, כי... פתאום הגרגרנות מקבלת משמעות של צבעון דעת. נכון, וגם זה שהוא היה לוקח אותנו, היה אומר לנו, בואו, היום נוסעים לנעריה לטעום גולש. מסירות נפש לגולש, איזה יופי. אז אתה יודע שכל דבר שאתה יכול בשביל הסקרנות שלך לנסוע רחוק, תראה את האישה הזאת. אני רוצה לדבר איתך רגע על המעמד שלך בעצם כמורה לאומית לבישול. המורה הלאומית, זאת ההגדרה? אם הרבה מאוד אנשים לומדים במשך שנים ועושים אותך בבית, הנוכחות שלך בבתים היא יותר מאשר של ישעיהו ליבוביץ', למרות שהוא מצוטט ומכובד מאוד. וואי. נגיד, לנו בבית יש את עוגת אסתר טרנובסקי. כן. שאסתר נפטרה לפני הרבה שנים, חברה של סבתא שלי בכלל, אבל אין 3 חודשים שלא מזכירים את השם אסתר. הזה, כן. עכשיו, אז אני תמיד אמרתי לילדים שלי, אין לי מה להוריש חוץ ממתכונים. אני שומע שאת זה, חורכת במות. עם דניאלה לונדון דקל. אני קוראת את דניאלה,
היא מאוד מצחיקה אותי הרבה פעמים. גם אותי, מאוד מאוד. עכשיו, אני בטוחה שהרבה חושבים שהדברים שהיא כותבת, זה נכתב עליהם. ואני גם מאלה שחושבים שהכל כל כך בר זיהוי, שזה כאילו היא כתבה את זה עליי. התקשרתי אליה ואמרתי לה, הצעתי לה, שנצא ביחד, הרצאה, פאנל, לא משנה איך נקרא לזה, על כלום. אבל הנושאים שלכם, כאילו... כלום. יש שעה ורבע של הרצאה על... על האישה בזמן, בעת החדשה, על הגיל הנהדר ששתינו נמצאות בו, ועל כל, על כל הקטנות והקטנים שלי בקריירה ושלה. איזה רעש זה. שיר, ממש. זה, אני קוראת לזה רעש טעים. זה מוזיקה לחך, לחך. זה בדיוק מה שזה. וחום עילי כמו בעזה. הוא צריך רק להתבשל טוב מבפנים. זה כבר יותר... אתה רואה? תקשיב, תקשיב לרעש. כן, כן, הוא עונה. יש לו את הרעש הנכון. תגידי לי רגע. כן. מה הסיפור של פולה והמרק? סקרנו אותי מאוד. פולה זאת בדודה של סבא שלי, מקס, שכל המשפחה שלה נספתה בשואה, והיא בעצם הייתה כמו סבתא שלי. אימא שלי, ההורים שלי חיו בחול, ופולה בגיל 83 נסעה לבקר את אימא שלי, שהייתה כמו הבת שלה, כי לאימא שלי לא היו הורים. כן. והגיעה לפלורידה, שזה גם חתכה דרך. והתיישבה אישה בת כמעט 85, ואימא שלי, מה הגישה לה? מרק. מרק, אוף, הכי פשוט. בוליון, לא, איך רואה? והתיישבה, והיא אמרה מילה אחת, שזה בעצם תמצית, התמצית שלנו, היא אמרה, עמחי. לקחה לגימה ואמרה, אוה, עמחי. זה מרגש. וזה היה, ואז הבנתי כמה כוח יש לאוכל, שהוא גם משהו מוכר, כשאתה בגלות נגיד, או בנחר, או שאתה במקום לא ידוע, פתאום מגישים לך צלחת מרק עוף הכי פשוט, או הדגים האלה, אם זאת הייתה הסבתא שלי השנייה, אתה מגיש משהו שהאחך שלך מכירה, ופתאום אתה נרגע, יש את המחאי הזה. וואו. מה צריך יותר? חתיכת לחם? זה בדיוק זה. עם דג ורוטב, שיהיה במה לטבול. בדיוק ככה. אני מתענגת לראות את זה נוכלי. תראה איך אני עושה. אני עושה תלמד, ככה. תלמד. אני פותחת לי כאן, אני עושה לי כיס קטן. שים לב, כל אחד צריך כיס קטן. כיס קטן, כיס קטן. ואני לוקחת את זה, אני מלמדת אותך. כן, את מלמדת אותי לאכול. איזה מלכה, עכשיו אתה מבין מה הכנתי לה. תראה, אתה עושה לך כזה קווץ' שלה. אתה נותן לזה את הקווץ'. נותן לו מאיכה. בול, ככה, אתה רואה? ככה אוכלים. ככה, איפה? בואי, נה, תביא את המצלמה לפה. שירטיב, שירטיב. תראה. ככה אוכלים. אני לוקחת לי את הביס. קובי, אני לוקחת את הביס. וואו. וואו, נלקח הביס. יואו. ועל רקע הצלילים האלה, רוצים להגיד לך תודה רבה. חגית, בילי, אלייזה, פאנלים, סבתא, אימא, גיטי, איך שתרצי. היה נפלא איתך כל רגע. נהניתי מכל רגע. ואיזה כיף היה, נכון? לגמרי. היה ממש כיף. ותקליט.